המקום הזה ממש שינה לי את החיים. אני נהנה מכל רגע. אני מכיר אנשים חדשים, שכל אחד עשה איזושהי כברת דרך בחיים שלו. אוצר בלום של ידע וכישרון וניסיון חיים. מקום לקדם דברים. נותן לי את האפשרות ללמוד מהם. למצוא משמעות, להרגיש רלוונטיים ובעלי ערך. אני מאוד שמחה על ההזדמנות הזאת. הגשמתי כאן חלום. מקבלים אותך בחיוך כשאתה מגיע ובחיבוק. ואני שמח להיות חבר. אני מתה על המקום הזה. ואני תמיד יוצאת מכאן עם רעיון חדש. יצאתי לפנסיה לפני 2 והייתי עבודה. לא היה לי שום כיוון בחיים. אבל זה לא אומר שהגעתי לסוף הדרך. מתברר שחיפה זה המקום היחידי בארץ שיש פה מרחב יזמות לגמלאים. פה במרכז יזמות 60 פלוס אנחנו מקבלים הזדמנות לקחת את הידע שלנו, את היתרון שלנו, את היזמות שלנו ולקדם אותה לטובת עצמנו ולטובת החברה, וזה דבר גדול. מציעים לך פה כל מיני הצעות מפתות של השתלמויות וקורסים להתפתחות אישית. עם המון עשייה שמגרה כל הזמן להרחיב לאופקים חדשים. מהאנרגיה האדירה שיש במרחב נכנסה לי אופטימיות בחיים. עברתי כאן תהליך שכיוון אותי בדיוק למקום שאליו רציתי להגיע. היום יש לי מיזם, אני מרוויחה ממנו כסף וזה מדליק. זה אחד המקומות היחידים שאני מרגישה שהעירייה דואגת גם לי, ואני חושבת שחשוב מאוד להמשיך ולתמוך. הוא מתנה לכל הפנסיונרים באזור חיפה והצפון. כאן במרחב היזמות אפשר באמת להזיז דברים ולעשות שינוי. אפשר לפתח אקטיביזם חברתי ברמה גבוהה. בקורסים של המרחב למדנו כיצד להקים עסק, למדנו להכיר את הצרכים והיכולות של הגיל שלנו, ולמדנו להעצים את המחשבה החיובית שלנו. כיף לראות פה אנשים שבאים בבוקר בחיוך, בשמחה. מאז שאני פה, באמת הכל מלא משמעות. רגע, זהו? המרחב מאפשר לגמלאים של חיפה להגשים את החלומות של החיים שלהם. מה יותר מזה?